אוקיי. זה עוד ולוג חדש פה ממילאנו. אני במקדונלדס, כל פעם ממקום אחר. אני לא אוהב להיות בחדר, לא אוהב להיות שכרנו דירה פה עכשיו, כל פעם עברנו פה כבר איזה 5 בתי מלון. עדיין תקועים פה במילאנו, עדיין אין טיסות. אנחנו כבר שבוע פה, כאילו לפני שבוע כבר הייתי אמור להיות בארץ. וממשיכים להפגיז, וממשיכים, יש הרבה בלגן עכשיו. קיצור, רציתי לשתף בווידאו הזה על הקטע של האופנוע. יש לי אופנוע, מי שלא יודע, אני מאוד אהבתי אופנועים מגיל קטן. תמיד דחיתי את החלום הזה, כי זה מסוכן, וזה באמת מסוכן. כי מה יגידו אחרים, מה יגידו המשפחה, יהרגו אותי, יכעסו עליי, יצעקו. בחיים לא ייתנו לי לקנות אופנוע, לא ירשו לי לקנות אופנוע, לא זה. הרבה דברים, הרבה מחשבות שהיו לפני כל התהליך הזה. אני לצערי התחלתי את כל הקטע של הרישיון באופן כללי בגיל מאוחר, בגיל 22 רק, בזמן שמלא צעירים מתחילים כבר בגיל 17-18, מסיימים עם זה כבר. אז התחלתי קצת מאוחר, במשך שנים הייתי מתנייד עם האוטובוסים, עם הרכבות, עם מוניות, עם מטרוניות, כל תחבורה, עם טרמפים, שאנשים הסיעו אותי, אתה יכול להסיע אותי לפה, אתה יכול לקחת אותי לפה. הייתי תלוי כל הזמן באנשים, וזה היה מבאס, והייתי תלוי באוטובוסים שכל 40 דקות מגיע קו. רק כדי לנסוע לחדר כושר הייתי צריך לחכות חצי שעה שיגיע האוטובוס, ואז חזרה הביתה עוד חצי שעה, 40 דקות לחכות. זה היה מבזבז לי לפחות איזה 10-15 שעות בחודש רק על הנסיעות על האוטובוסים האלה. אז נמאס לי באיזשהו שלב מזה, נמאס לי להיות תלוי באנשים אחרים, נמאס לי להיות תלוי באוטובוסים, ברכבות, והחלטתי שאני עושה את זה, עוזר אומץ, ופשוט מתחיל גם רישיון לרכב וגם לאופנוע בו זמנית. עשיתי את זה בו זמנית. החלטתי שאני משקיע בזה את כל הפוקוס של החיים שלי, כי זה משהו שהוא משנה חיים, זה נותן חופש. ניידות נותנת חופש בחיים, חופש פעולה, לנסוע יותר רחוק, לנסוע ביום שישי שבת לאן שאני רוצה, כי ביום שישי שבת אין תחבורה ציבורית ואין כלום, ולא יכולתי, הייתי תקוע פשוט, לא יכולתי לנסוע לשום מקום, תקוע פשוט בבית, לא יכול, תלוי באנשים אחרים כל הזמן, תלוי בתחבורה ציבורית, במתי היא מגיעה, מתי היא לא מגיעה. בלילה לא יכול לנסוע לשום מקום, שישי שבת לא יכול לנסוע לשום מקום. אם אני עכשיו סתם רוצה לקפוץ לאנשהו, לסופר, אני צריך להתעסק, לחכות חצי שעה לאוטובוס, להיסחב עם השקיות באוטובוס. מי שעבר את זה יודע, מי שחווה את זה יודע, שעבר את התהליך של מחוסר רישיון לרישיון ורכב, ומבין את החופש שהדבר הזה נותן, פתאום לנסוע לאן שבא לי, פתאום רוצה לנסוע ללמוד ממקום שהוא לא מהבית, נוסע לאן שבא לי, נוסע ללמוד מאיפה שבא לי. וגם זה חוסך מלא זמן. אז החלטתי שאני הולך על זה בכל הכוח, ועושה רישיון גם לרכב וגם לאופנוע. אופנוע, אני החלטתי שאני משקיע בזה ברמה הכי מסיבית שיכולתי בחיים. אמרתי לעצמי, אפשרי תוך חודש לעשות רישיון לאופנוע. כל יום, זה היה בתקופת החורף. כל יום, 3 שיעורים, 4 שיעורים ביום, כל יום. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. גם כשהיה גשם, גם כשהרצפה הייתה רטובה, גם כשהיה קר רצח. כל יום עשיתי שיעור, עד שהגעתי תוך איזה כמה שבועות, שבועיים, 3, לרמה שאני כבר על איזה 35 שיעורים שביצעתי, וביקשתי כבר לטסט וזה, והגיע היום של הטסט, זה היה 8 בבוקר הטסט, הגעתי איזה שעתיים לפני, עשיתי את הנסיעה שאני צריך לפני, התכוננתי,
הכל לפי הספר, הכל במסיביות, הכל בכמויות גדולות, כדי להצליח לעשות את זה כמה שיותר מהר. שיהיה לי את הכלי רכב שלי כבר כמה שיותר מהר, אני כבר חלמתי על זה. אני יושב על האופנוע בשיעור נהיגה, ואני פשוט כמעט בוכה. מתי זה כבר יהיה שלי? מתי כבר יהיה לי את החופש הזה? מתי אני אוכל להיפטר מהאוטובוסים האלה, להיפטר מהמטרוניות, להיפטר מהגועל הזה של להיות תלוי באנשים אחרים. וזה פשוט כבר הגיע לשלב שנמאס לי מזה. ואני פשוט יושב שם על האופנוע בשיעור נהיגה, ואני מחבק אותו. אני פשוט מחבק אותו, אני כל כך רוצה אותך, אני זוכר את זה כאילו זה היה היום. ואני פשוט כזה מלטף אותו, כאילו התינוק שלי. ואני אומר לעצמי בראש, זה יהיה שלי, בקרוב זה יהיה שלי, תמשיך, זה יהיה שלך. וזה היה באמצע השיעור, ואני בראש שלי אומר, וואי, איך אני רוצה לנסוע הביתה לאופנוע שלי. וכעבור כמה שבועות, אני עם אופנוע משלי. עברתי טסט ראשון לאופנוע, יש מלא אנשים שלא עוברים טסט ראשון, שיכולים להפיל אותך שם בטסט על הדברים הכי קטנטנים. אם אתה לא לוחץ על שתי ברקסים בו זמנית, אם אתה מוריד רגל ימין על הכביש, חובה להוריד רק רגל שמאל. מבטים למראות, כל שנייה מבטים למראות. נסיעה בקצב מסוים שצריך כשאתה יוצא מנתיב, לצאת מהאזור הנכון על הכביש, כשאתה יוצא, מלא דברים. גם זה תקף גם לאותם שיעורים, מי שלומד על רכב, אז זה אותם חוקים, זה נטפלים לך לדברים הכי קטנים, אז לא קל לעבור טסט, אבל עשיתי כל כך הרבה שיעורים, עברתי את כל הטעויות האפשריות בזמן כל כך קצר, עד שהגעתי לרמה שהייתי מוכן לטסט כמו מלך, והגעתי ועברתי את זה, ותוך 3 שעות קיבלתי את ה-SMS, דוד, עברת את המבחן המעשי, ואני פשוט צרחתי, אני התקפצתי, אני הייתי כל כך שמח, ותוך איזה שבוע אני כבר בדקתי אופנועים, בדקתי איפה לקנות אופנוע, הלכתי בין חנויות. באותו יום שקיבלתי את הרישיון, נסעתי לקנות ציוד לאופנוע. באותו יום. קניתי ערימה של ציוד, קסדה, מעיל, זה עלה לי 4,000 שקל. כל הציוד, כפפות, מגנים, נעליים. ואז כמה ימים אחרי, נסעתי לאיזה 4 חנויות, לראות אופנועים, ונסעתי בסוף לתל אביב לקנות את האופנוע שלי, MT3, זה אופנוע 320 סמ"ק. אחלה אופנוע למתחילים, מיועד במיוחד למתחילים, לנהגים חדשים. ומצאתי אותו במצב מעולה יחסית, במצב יחסית חדש, בתל אביב, במחיר של 28,000, משהו כזה, שזה לא זול, אבל גם לא יקר. ופשוט קניתי את זה באותו יום שאני הגעתי לחנות, אני פשוט קניתי, עשיתי הלוואה, עשיתי ביטוח באותו יום, נאלצתי לעזור במשפחה לכל מיני דברים, וזה היה מאוד קשה, אבל הלכתי, שילמתי על הכל, עשיתי הכל, וחזרתי עם אופנוע הביתה, וזה פשוט שינה לי את החיים. זה פשוט נותן חופש של ניידות. אמנם הכלי הספציפי הזה, אופנוע, יכול להיות שהוא מסוכן, למרות שהוא מסוכן, אבל אנשים רוכבים נכון, אנשים רוכבים עליו 20-30 שנה, כל יום על הכלי רכב הזה, פה באיטליה בכלל זה. חצי מהכלי רכב פה על הכביש זה רק אופנועים וקטנועים. אנשים פה כאילו זה הכלי רכב העיקרי שלהם, אופנוע, ויש פה איזה 2 מיליון אופנועים על הכביש באיטליה, אולי אפילו יותר, לא יותר מ2 מיליון. וזה פשוט בכל מקום, כל החנויות פה זה רק אופנועים, כל הכבישים מלאים בדו-גלגלי. אז אין בעיה עם הכלי רכב הזה, כלי רכב לגיטימי לגמרי, הוא פחות ממוגן מרכב, אין מה לעשות, אבל בשביל המטרה שהייתה לי, שזה ניידות, שזה לנסוע ביום שבת לאן שבא לי, ביום שישי בערב לאן שבא לי, בלי להיות תלוי באף אחד, לנסוע מתי שבא לי, איך שבא לי.
לא להזמין נסיעות לעבודה, לא שום דבר, פשוט חופש, חופש מוחלט. וזה היה מאוד כיף, כל התהליך הזה של החופש, שהתחלתי לנסוע לאן שבא לי, מתי שבא לי. אז מי שרוצה כאילו רישיון מהר, או שחולם על אופנוע, אז תדעו שזה אפשרי לעשות את זה בתוך חודש. כבר יכול להיות לכם רישיון, יכול להיות לך רישיון, לעומת רכב, שגם עד שאני עושה את הרישיון, עד שנגמר המלווה, חצי שנה עד שנגמר מלווה. לאופנוע אין דבר כזה. אתה קבל רישיון, קונה למחרת אופנוע, למחרת אתה נוסע כמה שבא לך. פשוט אסור להרכיב אף אחד חודשיים, את מי זה מעניין, את מי אני צריך להרכיב, לא צריך להרכיב אף אחד. ברכב התהליך הוא יותר מדי ארוך, הטסטים הם יותר קשים, יותר נוקשים, יותר מלחיצים, וזה יותר זמן לעשות לרכב. ועל אופנוע הייתי יכול לעשות 3-4 שיעורים ביום. מי ייתן לי לעשות על רכב 3-4 שיעורים ביום? בכל יום בשבוע. קיצור, אז זה תלוי מה הפוקוס. אז זה היה הרבה יותר קל לי להשיג רישיון מהר על אופנוע. לצערי אני כל כך מתגעגע לאופנוע שאני כבר 3 שבועות לא ראיתי אותו ולא נהגתי. כבר 3 שבועות אני כל כך מתגעגע אליו, חבל לי שאני לא יכול להציג אותו פה בווידאו עכשיו, להפעיל אותו, להראות אותו. רק תמונות אני יכול להראות, אבל תמיד זה מעניין תמונות. כשאני אחזור לארץ אני אעשה וידאו עם האופנוע, יציג אותו, אספר עליו קצת למי שזה מעניין אותו. אז זה היה הסיבה. מי שמבין שהחופש שלו מאוד חשוב, הניידות שלך כבן אדם, לעבור את התהליך הזה מילד לאדם בוגר עם כלי רכב משלו, בין אם זה רכב או אופנוע, להגיע לכל מקום בזמן, לא להיות תלוי בטרמפים, באוטובוסים, ברכבות, באף אחד, לא להיות תלוי בלוחות זמנים של אף אחד, רק בלוח זמנים של עצמי. גם עם אופנוע אתה יכול לעבור בין פקקים, אתה מגיע למקומות הרבה יותר מהר. קיצור, זה כלי מדהים, זה חשוב מאוד, הניידות הזאת הייתה לי בחיים ולכן אני עשיתי את זה. זה היה עד עכשיו השיתוף על הימה MT3 שלי, על התהליך של ההוצאה רישיון. נתראה בסרטונים הבאים, חברים.